מאוד, קוראים לי חגי, אני גר פה בשכונה, אני מדריך טיולים בכמעט 10 שנים האחרונות, יש לי מיזם שנקרא חיפה הסיפור היהודי, שהמטרה שלו זה בעצם להכיר לציבור את ההיסטוריה היהודית והציונית של חיפה בכל מיני תחומים. אחד מהם זה התחום באמת של יום הזיכרון ויום העצמאות. מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נהיה בשני מקומות. המקום הראשון כאן, אנחנו נספר את סיפורו של הקרב לשחרור חיפה במלחמת העצמאות, מה שנקרא מבצע ביעור חמץ. לאחר מכן אנחנו נעשה בעצם סיור כאן באזור. תוך כדי הסיור גם נקפוץ לאנדרטה לזכר הרוגי קו 16, פיגוע טרור שהיה כאן בשנת 2002, באינתיפאדה השנייה. אחר כך נחזור לכאן חזרה וניסע לבית העלמין הצבאי של חיפה, שם נעשה בעצם את ההמשך של הסיור הזה, נכיר חלק מהנופלים שנפלו בקרב, בקרבות השונים כאן בחיפה, ועוד נופלים במלחמות ואירועים מאוחרים יותר. זה פחות או יותר הסיפור שלנו היום, סדר גודל של כשעתיים וחצי, שלוש, כל הסיפור הזה. אז אני מחזיר אתכם לשנת 1947. בארץ ישראל יש 650 אלף יהודים ומיליון 300 אלף ערבים. ועכשיו אני רוצה לזרוק שאלה, בחיפה, מה המצב לדעתכם? האם יש יותר ערבים או יותר יהודים? יותר ערבים. יותר ערבים. מסכימים על ערבים, אוקיי. הנתונים כאלה, 1947 יש בחיפה 70 אלף ערבים ו-74 אלף יהודים. כן, אלה הנתונים של 1947 לפי מפקדים של בריטים שנערכו באותה תקופה. זאת אומרת, יש, אמנם זה כמעט חצי-חצי, רוב קטן יהודי, ראש העיר הוא כבר ראש עיר יהודי, שבתאי לוי, ראש העיר של חיפה. היה כבר ראש עיר יהודי? היה כבר, 1945 כבר היה ראש עיר יהודי. חסן שוקרי מת ובמקומו עלה שבתאי לוי. ראש עיר של, כאילו, מי מממן את ראשי הערים האלה? בחירות. הוא במקרה, בסיפור שלו, הוא היה סגן של חסן שוקי, חסן שוקי נהיה אמת, אז הוא החליף אותו. נכון, אבל יש מנדט בריטי. הוא ראש העיר, הוא מנהל את העניינים האזרחיים של העיר. יכול להיות גם יהודי. כן, כן. אז זה המצב בחיפה, כשמבחינת המגורים זה הולך ככה. היהודים גרים בשכונות העליונות של חיפה, הדר, הכרמל, מרכז הכרמל, נווה שאנן, אחוזה, היה. היה, כן, אבל הדר הכרמל זה השכונה המרכזית, הדר הכרמל זה השכונה שנמצאת מעלינו, אני תכף נראה אותה יותר טוב כשנעלה. הערבים גרים בעיקר באזור התחתון של חיפה, עיר תחתית, ואדי ניסנת, ואדי סליב וחליסה, שזה פעתי השכונה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, שכונת חליסה הערבית, באותה תקופה. זה החלוקה בחיפה. וכמובן, הבריטים נמצאים כאן, יש מפקד עיר בריטי בשם צ'ארלס סטוקוול. זה השם שלו, והבריטים, חיפה מאוד חשובה להם, בעיקר בגלל הנמל, מהנמל הם הולכים לצאת מארץ ישראל, אחרי שהסתיים המנדט, הרכבת, בתי הזיקוק, ועוד ועוד. אז אנחנו נמצאים ב-29 בנובמבר, כ"ט בנובמבר 1947, האו"ם מכריז על הקמתם של שתי מדינות, מדינה ליהודים, מדינה לערבים, שתיהן בארץ ישראל. חיפה שייכת למדינה, דעתכן? היהודית. מדינה היהודית. חיפה במדינה היהודית, יש כאן איזה מפה קטנה שגם תארץ את זה, חיפה נמצאת במדינה היהודית בשטח הכחול במפה. מיד לאחר מכן, ב-30 בנובמבר, בעצם פורצת רשמית מלחמת העצמאות, שהשלב הראשון של המלחמה זה ערבי ארץ ישראל מול יהודי ארץ ישראל. מדינות ערב יפלשו לארץ ישראל רק אחרי שהבריטים יעזבו בה' באייר בתש"ח במאי 48. גם בחיפה מתחילים קרבות בין היהודים לבין הערבים, שכל אחד מנצל את היתרון שלו. הערבים יורים לכיוון השכונות היהודיות ומנסים גם להחדיר מכוניות תופת וכדומה, והיהודים מחזירים, יורים לעבר השכונות הערביות, מנצלים את יתרון הגובה שלהם ומגלגלים חביות נפץ מהדר לעיר התחתית כדי שיתפוצצו. רואים כאן בתמונה הזאת מתרסים שהערבים בונים בעיר התחתית כדי להגן על עצמם מפני אותם מכוניות, אותם חביות שמתגלגלות למטה. בין השאר בסטנטון וגם יותר למטה. אז זה המצב, יש בעצם קרבות עירוניים בתוך העיר עצמה, יש קו גבול בין הדר לעיר התחתית שדרכו מתנהלת הלחימה. היתרון של היהודים זה יתרון הגובה, היתרון של הערבים זה השליטה על הדרכים. אם באותה תקופה אני רוצה להגיע מתל אביב לחיפה, אני נוסע על כביש חיפה תל אביב הישן, כביש 4, כביש 2 עוד לא היה אז, אני נוסע צפונה על כביש 4, אחרי שאני עובר את זיכרון, יש לי שלושה כפרים ערבים שמכונים המשולש הקטן, איג'זים, ג'בה ועין רזל. אלה שלושת הכפרים שבעצם מונעים מרכבים יהודים להגיע לחיפה
מכיוון דרום. אז מה אני עושה? אני פונה ימינה לכיוון יוקנעם, נוסע עד שאני מגיע לצומת יגור של היום, וגם פה אני תקוע כי יש לי כפר ערבי שנמצא על הכביש בשם בלד השייח, היום שכונה בעיר נשר בשם תל חנן, וגם הוא מפריע לתנועה של הרכבים היהודים לכיוון חיפה. אז אני פונה ימינה לכיוון כפר עטה, היום קריית עטה, ונכנס לחיפה מכיוון צומת הצ'ק פוסט, ממש לא רחוק מכאן, ואז אני מגיע לפה, לשכונת חליסה. בשכונת חליסה יש גשר שמחבר בין הצ'ק פוסט לבין שכונת הדר הכרמל, גשר היום, גשר הגיבורים, אז גשר רושמי, עוד מעט נעלה עליו, והגשר הזה הוא בעצם מחבר לי את הכניסה לחיפה לאזור היהודי, וגם עליו תושבי חליסה מונעים מעבר של רכבים. זאת אומרת, אפשר להיכנס, אבל זה מאוד מסוכן. לכן זה היתרון של הערבים, יתרון השליטה הדרכים. החל מנובמבר 47 מתחילים להתארגן הכוחות של היהודים מול הערבים בחיפה. בראש הכוח היהודי עומד משה כרמל, הוא מפקד העיר חיפה מטעם ארגון ההגנה, שהיה הארגון הגדול בחיפה. בפברואר 48 כבר מתחילים להקים את החטיבות הראשונות בהגנה, שיהפכו להיות החטיבות של צה"ל. הוא עומד בראש חטיבת כרמלי, ככה אני אקרא את החטיבה שאחראית על אזור חיפה והקריות ובכלל הגליל המערבי. יש מתחת פיקודו כ-900 אנשי הגנה, שזה נשמע הרבה, אבל רובם לא מאומן ואין להם ציוד, הם פשוט חברי הגנה. בנוסף יש להם עוד 150 אנשי אצל, אצל האצל כן, לכולם יש ציוד וכולם פחות או יותר מאומנים. מולם הערבים, מפקד העיר הערבי נקרא מוחמד בקל חליטי, אדם קריזמטי ומוכשר בטירוף, תחת פיקודו יש לו בין 500 ל-1,000 לוחמים, שעובדים תחת פיקודו, והוא מפקד העיר מטעם הכוחות הערבים. יש לו גם מתנדבים שמגיעים מעיראק, מתנדבים ערבים שהסתננו לחיפה וכן הלאה, וכמו שאמרתי, הבריטים נמצאים כאן, הם לא כל כך מתערבים בקרבות של היהודים מול הערבים, הם רק בעיקר מגינים על הנכסים שלהם, כמו שאמרתי, הנמל, בתי הזיקוק, הרכבת וכן הלאה. יש את זה מחלוקות. אני חושב שזה מאוד תלוי מי היה הקצין הבריטי באותו מקום, וזה מאוד השתנה ממקום למקום. האירוע הכי קשה של ביצוע ערבי חיפה מול היהודים זה הטבח בבתי הזיקוק. מיד דצמבר 47, חודש אחרי תוכנית החלוקה, כמה אנשי אצל זורקים רימונים מאולתרים בכניסה לבתי הזיקוק, שם היו פועלים יהודים וערבים כאחד. הערבים בתוך המפעל שומעים את הפיצוצים, נכנסים לחדר האוכל וטובחים בפועלים היהודים. 50 פצועים, 41 הרוגים, זה המון באותו אירוע. אחרי זה יש פעולת הגמול של היהודים מול בלד השייח, זה הפעולה הגדולה של היהודים. עד אותה תקופה לא כל כך ברור מי הולך להצליח בקרבות האלה, הכוחות יחסית שקולים. האירוע שבעצם הייתה את הכף לטובת הכוחות היהודים זה השמדת שיירת הנשק. מרץ 48, כן, במוצקין, זה מוצקין. מרץ 48, מתקבלת ידיעה בהגנה על שיירה ענקית של נשק שמתקדמת מלבנון לכיוון חיפה. מאות כדורים, מאות רובים, רימונים, חומרי נפץ, מתנדבים וכדומה, שאמורים להגיע דרך ראש הנקרה, דרך הכל לחיפה. הפלמ"ח מציב מערב על השיירה הזאת בקריאת מוצקין. הם מקבלים שירות השי, מקבל בעצם, מאזין לרשתות ומקבל את הידיעה על ההתקדמות של השיירה. יש אופנוען שעומד בדרומית לאקו, מזהה את השיירה, דוהר לכיוון המערב וצועק להם, הם מגיעים. כשהשיירה מגיעה, נפתחת אש על השיירה, בגלל כל חומר הנפץ שהיה, הכל מתפוצץ. השיירה מושמדת לגמרי, ומפקד חיפה, מוחמד בקל חליטי, נמצא בשיירה הזאת ונהרג. מי שמחליף אותו זה בחור בשם אמין עזדין, לא מוכשר, לא קריזמטי, לא מצליח לאסוף את הלוחמים. בעצם ערביי חיפה נשארים כמעט בלי פיקוד. זה מרץ 48, אנחנו מגיעים כבר לאפריל 48. תוכנית לכיבוש, לא לכיבושה של חיפה, אלא להשתלטות על מבנים בריטים בחיפה, נקראת תוכנית מספריים. שהמטרה היא, כשהבריטים יעזבו את העמדות שלהם בחיפה, חטיבת כרמלי תשתלט על כמה עמדות בריטיות בעיר התחתית הערבית, ובעצם תגזור את העיר התחתית לכמה חלקים. לכן נקראת תוכנית מספריים. ועד כשהערבים ירצו להגיע ממקום למקום, יהיו חסומים. זה התוכנית של ההגנה בחיפה. מה שקורה בפועל,
שהבריטים עוזבים את חיפה הרבה יותר מוקדם ממה שציפו. ב-21 באפריל, שזה היה לפני יומיים, תאריך לועזי, תאריך עברי י"ב בניסן, הבריטים מודיעים, בבוקר, הבריטים מודיעים לערבים וליהודים שהם הולכים לעזוב את כל העמדות שלהם בחיפה ולהתרכז בנמל, בתי הזיקוק וברכבת. ובעצם צריך להוציא לפועל את אותה תוכנית, רק שלא היו מוכנים כל כך, כי זה קרה בהפתעה, ולכן מחליטים להתמקד בשתי נקודות. לכבוש את מרכז העיר התחתית, מקום שנקרא היום כיכר ההגנה, ולכבוש את הגשר שמוביל מהכניסה לחיפה לכיוון הדר, גשר רושמיה, היום גשר הגיבורים. זה שתי הנקודות שאותם מתכוונים לכבוש. השם של המבצע נקרא מבצע ביעור חמץ, י"ב בניסן, אנחנו ערב פסח, ולכן מכאן נגזר השם של המבצע. אז אנחנו נמצאים בי"ב בניסן, 21 באפריל, פחות או יותר בשעות הבוקר. הכוחות מתארגנים לקראת המתקפה על אותן שתי נקודות. שאלות עוד כאן? כל התקופה הזאת, מ-47 ומאיפה שהתחלת לתאר, כן. תיארת פה ושם מבצעים, אבל מה קורה בין לבין? איך היו היחסים כאילו... של הערבים ויהודים בחיפה? כן. אוקיי, שאלה מה היו היחסים של ערבים ויהודים בחיפה באופן כללי. כן. אז בגדול ככה, עד פורות תרפ"ט, נקרא לזה ככה, היחסים היו יחסית טובים. פרעות תרפ"ט נרצחים כאן 9 יהודים. עדיין יש יחסים יחסית סבירים גם אחרי הפרעות. החל משנות ה-30, מה שנקרא מאורות תרצ"ו תרצ"ט, המרד הערבי הגדול, היחסים, בעצם נתק בין שתי האוכלוסיות, היהודים שגרו בתוך האזור הערבי בעיר התחתית עוזבים להדר, ויותר אין בעצם מגורים משותפים של יהודים וערבים בחיפה. החל משנות ה-30. זה המצב בחיפה. משנות ה-30 אתה אומר? מאמצע שנות ה-30 פחות או יותר. 36 בעצם, שהתחילו המאורעות. כן. העירייה מעורבת, היום משותפת, אבל איפה העירייה נמצאת? העירייה בונים אותה בשנות ה-40 בדיוק באמצע בין השכונות היהודיות לערביות, כדי שאף אחד לא יעבור בשכונה של השני. אוקיי, לכן קוראים לזה עירייה באמצע עם כל זה שהיא מעורבת. אוקיי? עד איפה שהיא היום. זה בדיוק בגבול בין העיר התחתית לאדר. ראש עיר ערבי והסגן שלו היה... היה יהודי, נכון, אבל שוב, זה פחות או יותר שנות ה-30. זה המצב, עכשיו צריך לדעת שזה חשוב. עד, אמרנו שיש בחיפה 70,000 ערבים, עד אפריל 48 עוזבים 35,000 ערבים את חיפה. זאת אומרת, חצי מתושבי העיר הערבים עוזבים עד אותה תקופה. למה? לאן הם עוזבים? לבנון, יהודה ושומרון, סוריה, מה שהיו מחנות הפליטים של אותם אלה שעזבו. מה? הם יכולים לעזוב מכמה סיבות. דבר ראשון, מי שעזב ברובם זה הערבים הנוצרים ולא המוסלמים, הערבים הנוצרים ברובם נשאר. הם עוזבים בין השאר כי מסוכן בחיפה. אוקיי, יש כל הזמן קרבות, יש יריות, יש כל הזמן ירי הדדי, ולכן זה מסוכן. המתנדבים הערבים שהגיעו מחוץ לארץ נוהגים באלימות כלפי מי שנמצא ולא שותף בלחימה, אז גם כלפי הנוצרים יש אלימות, ויש פחד, ויש איזשהו פחד מסוים, במיוחד מאז דיר יאסין, מניצחון של היהודים בחיפה. עוד? מעולה. אנחנו בעצם עוברים, הולכים לכיוון הגשר, אותו גשר, ובעצם נשמע את הסיפור של הקרב, זה בעצם היה הקרב הכי משמעותי באותה מבצע ביעור חמץ, נשמע את הסיפור של הקרב על גשר רושמיה. אני גם אכניס את הדברים שלי ואנחנו נמשיך. יאן, שבעצם המבנה ששאלת על הכניסה לגשר, זה המבנה הזה, מה שנקרא בית הנג'אדה, אליו אנחנו לוקחים עכשיו. זה בית הנג'אדה. בית הנג'אדה. אנחנו נספר את זה שם, בואו נקרב לכיוון הבית. ערבית, כן, לפני קום המדינה. אני לא בטוח שזה שימש כבית נג'אדה, השם הרשמי של זה היה בית ועד השכונות המזרחיות. זה בעצם היה כאן ועד שריכז את כל השכונות הערביות כאן ליד, והוועד ישב כאן במבנה הזה. בפועל, בתקופה של הקרבות, מי שהשתלט על המבנה זה היה לוחמים ערבים שהתבצרו בעצם במבנה כדי לעצור כל רכב יהודי שנוסע מכאן לכיוון הדר הכרמל, שזו הייתה השכונת היהודית המרכזית. הגשר הזה היום הוא חד סטרי, בעבר כמובן עשו לו לסבול לשני הכיוונים. הגשר החדש שפותחו כאן הוא עכשיו לכיוון הדר, אבל בעבר הכיוון הדר היה לתוך הגשר עצמו. אנחנו בבוקר צהריים של 21 באפריל, י"ב בניסן תש"ח, קבוצה של 31 לוחמים של חטיבת כרמלי, שאותו משה כרמל, הגדוד הוא גדוד 22. מחלקה בעצם, מחלקה של לוחמים יוצאת מכיוון הדר על הגשר לכיוון בית הנג'אדה. המקום שממנו הם יוצאים נקרא בית התעשייה, אנחנו נראה אותו בהמשך. משם גם מוצבת סוג של מקלע כבד שאמור לחפות עליהם. הם מתקדמים לאורך הגשר, מגיעים לבית
מנהלים קרב דרך החלונות, מצליחים לפרוץ לתוך הבית, ניהלו קרבות על שלוש קומות, הקומות של הבית, מצליחים להשתלט קומה אחרי קומה, ובעצם לטהר את הבית לגמרי מהלוחמים הערבים, בעצם לכבוש את הבית. אבל באותו רגע שהם כובשים את הבית, נוהרים ערבי חליסה, מקיפים את הבית מכל הכיוונים, ולא מאפשרים לא פינוי של הפצועים, לא הבאת תקבורת, לא פינוי של ההרוגים, מחוץ לבית, ובעצם המחלקה נמצאת כאן במצור, גשר שהיה אמור להיפתח בעקבות ההשתלטות על הבית לא נפתח למעשה. כלומר, הערבים עדיין שולטים על הגשר הזה. והמחלקה מבקשת עזרה, מנסים לחפות עליה מבית התעשייה ולשלוח כוחות כדי להגיע אליה, ואף כוח לא מצליח, אחרי 2 או 3 ניסיונות, אף כוח לא מצליח להגיע כדי לחלץ את הפצועים של המחלקה ובעצם לחבור אליה. רק באחד לפנות בוקר יוצא כוח של קורס מאקים, קורס מפקדי כיתות מנווה שאנן, מתחיל לרדת מנווה שאנן לכיוון חליסה, שזו השכונה כאן מעלינו, כדי לחבור לבית הנג'אדה. בפועל הם פשוט כובשים את חליסה בית אחרי בית, הם לא התכוונו, התכוונו פשוט להגיע לבית, אבל בגלל הקרב הם פשוט מגיעים לכאן. ומתאר משה כרמל את רשת הקשר בין המפקד המחלקה שנמצא בתוך בית הנג'אדה לבין מפקד המחלקה שאמור לחבור אליו מנווה שאנן. רגע אחד. משה כרמל הוא מפקד חטיבת כרמלי, הוא בעצם מפקד אזור חיפה מטעם ההגנה. אוקיי, הוא אחראי על הלחימה בעיר, כן. הוא עברי את השם המשפחה שלו. כן. אני לא זוכר את השם, היה שם כזה, אני לא זוכר איך זה היה. אוקיי, זה הולך ככה, רגע אחד, ודף הבא, אוקיי, ככה. היינו שומעים את השיחות בהלכות, ככה מספר משה כרמל, שבין שני המפקדים, הנצור והתוקף. שיחות מזעזעות תאומות נפש. היה משהו מרעיד בקולו של האחד, והיה משהו מרגיע ומלטף בקולו של האחר. מפקד המחלקה הנצור אמר, כל מפקדיי נהרגו, יש לי פצועים נוספים, הם מאבדים דם רב וימותו פה. אנא אחש את ההתקדמות, אחש את ההתקדמות, עבור. ומפקד הפלוגה, זה שמגיע אליו, משיב, הננו מתקדמים, נגיע, אחזק מעמד, עבור. עונה לו מפקד המחלקה הנצור, אם לא תמהרו להתקדם, תמצאו את כולנו מתים. אין עוד כוח, אין תחמושת, הם מאבדים דם רב, אין מים, בואו, עבור. עונה לו מפקד המחלקה, מחלקת המקים, אנו כבר קרובים, אנו קרובים, החזיקו מעמד, עבור. 22 באפריל, י"ג ניסן, 1948, כובשים אותו מחלקת מקים את חליסה וחוברים למחלקה, וסוף סוף אפשר לפנות את הפצועים ואת ההרוגים מחוץ לבית. למעשה, המבצע הזה נחל כישלון, הם לא הצליחו לפתוח את הגשר, אבל מה שהיתרון ומה שבעצם הם השיגו כאן, ארבעה הרוגים, עוד אני אגיד את זה, אבל מה שהם השיגו פה זה שמאמץ גדול של הערבים היה סביב הבית הזה, וזה בעצם אפשר לכוחות שניהלו את הקרב בעיר התחתית, שתכף נשמע עליהם, לנהל את הקרב עם הרבה פחות כוחות ערבים שהיו אמורים להגיע מחליסה אליהם, כי הם התרכזו פה, אז הם בעצם משכו אליהם כוחות ערבים, זה היה היתרון של המחלקה הזאת. בי"ג ניסן, 22 באפריל, בעצם ערביי חיפה נכנעים. את הסיפור הזה אנחנו נשמע באנדרטה לזכר חללי גדוד 22 של חטיבת כרמלי, שניהלו פה את הקרבות. אבל לפני כן אני רוצה להשמיע לכם בית ראשון משיר שנקרא דרור לחיפה, שיר שנכתב על הקרב, על מבצע ביעור חמץ. הבית הראשון של השיר מדבר על בית הנג'אדה. מי שכתב את השיר זה בחור בשם יוסי ויליאן מנווה שאנן, חיפאי. מי שהלחין אותו זה יאיר מילר. יוסי ויליאן, כן. לשחרר העיר מאויב על הגשר ובית הנג'אדה עלו לפרוץ הדרך לשיירה שנעה בדרך אל העיר זהו שיר נסע בעקבות מסע בעקבות לוחמים חיפה חיפה תדור דרכר בהלוויה
כן, זה משיר ככה הפזמון, חיפה עד הדרום. אז כמו ששמעתם, על הגשר ובית הנג'אדה, עלו לפרוץ הדרך, זה הסיפור של המחלקה של החווה כאן. מכאן אנחנו ממשיכים, אנחנו נחצה את הכביש ונמשיך לכיוון הגשר, נעלה עליו עד שנגיע לאותה אנדרטה. מה זה? ליד בית התעשייה, כן. אנדרטה נמצאת עד בית. שאלות? אנחנו ממשיכים? מעולה. על גשר הגיבורים, הישן, גשר החדש, מרחוק. כמובן הגשר כבר שופץ מאז, זה לא באמת הגשר הישן, אבל זה הגשר שחיבר בין הצ'קפוסט להדר. הדר זה השכונה שנמצאת כאן מעלינו, הבתים הישנים, לא החדשים הקרובים, אלא הישנים יותר. שם זה שכונת הדר הכרמל, בעצם השכונה המרכזית אז של חיפה. המחלקה שיצאה כדי לכבוש את הבית יצאה מהמבנה הגדול. איפה שהבתים החדשים, מצד ימין יש מבנה ישן יותר, מאוד מאוד גדול, זה נקרא בית התעשייה. משם יצאה המחלקה כדי להגיע על הגשר, ומשם גם הציב את המקלה כדי לחפות על אותה מחלקה שהיא מגיעה לבית הנג'אדה. מתחתנו עבדי נקרא עבדי ראשמיה, אז לא היה כביש כמובן, הכביש הוא מאוד חדש, ולכן הגשר נקרא גם גשר ראשמיה. היום השם שלו זה גשר הגיבורים, לזכר אותם גיבורים שניסו לכבוש את בית הנג'אדה. מה זה? אמרת נגוע ארבע. כן. אז הגשר על ארבע גיבורים. כן, כן, כן. בכלל נראה לי בכלל על הקרב, כל גיבור זה חיפה. אגב, מה הסיפור של הגשר היפה זה שהבטים אני מניחה בנו? הגשר הזה? הגשר הזה בעצם עד סוף שנות ה-20, כדי להגיע להדר, היית צריכה לנסוע דרך העיר התחתית הערבית. בעצם לא היה כאן שום חיבור, היה את הוואדי שלא אפשר בעצם לגשת אליו, והייתי צריכה לנסוע דרך העיר התחתית. החל מסוף שנות ה-20, הדר הולכת ועולה, אז מחליטי לבנות את הגשר הזה בעצם לחבר ישירות בין הכניסה לחיפה לבין האזור היהודי של העיר, בלי שיצטרכו לבוא בתוך האזור הערבי בעיר התחתית. כשפרצו פה עוד תרפ"ט זה היה מאוד קריטי, הגשר, במיוחד שנות ה-90 זה היה מאוד קריטי, שלא היה צריך לעבור בתוך האזור הערבי. אז מאיזה שנה? לדעתי 27-29, משהו כזה, הוא נבנה. משהו כזה. מה זה המבנה המטורף הזה? הבתים הלבנים האלה, החדשים, זה שכונה שנקראת נווה הדר, בתים שנבנו עבור ציבור חרדי. היום גרים שם חרדים מכל הסגנונות. מה שאני לא ממלא את זה. חשתי את זה. כן. מה? את מה? את נווה הדר? איזה סוג שוק של זכיינים שעבור הציבור... רק חרדים גרים פה, רק חרדים. מי נתן להם את הכסף? שכונת רמת ויז'ניץ, גרה שם חסידות סרט ויז'ניץ. בעצם לזכר בני חטיבת כרמל, גדוד 22 שלחם על חיפה במלחמת העצמאות עם השמות של כל הלוחמים, ובצד השני גם כתוב 35 מלוחמים נפלו בקרבות אלה. לא מדובר, 35 נפלו בכל הקרבות של החטיבה, לא רק בחיפה. בחיפה נפלו 18 איש סך הכל, הארבעה שנפלו כאן ועוד בהמשך שנספר עוד מעט. יש כאן עוד קרבות שאירעו באזור חיפה וכולם מונצחים כאן. לא, יש כאן יותר מ-18. לא כולם נפלו בחיפה, חלק נפלו לפני הקרבות, חלק אחר כך, יש כאן כל מיני. הגדוד 22. עכשיו, איך זה עובד? בעבר, כשהייתי, נתחיל אחרת. היום כשאני מתגייס לאחת מהחטיבות של צה"ל, נגיד אני מתגייס לגולני, בסדר? אז יש איתי באוהל, אני מחיפה, יש איתי חבר שלי מקריית שמונה, והחבר השלישי הוא בכלל מאילת. כל הארץ, כשהקימו את החטיבות הראשונות של ההגנה, שיהפכו להיות צה"ל, זה לא עבד ככה. מי שהתגייס זה היה בני המקום. זאת אומרת, חטיבת גדוד 22 זה היה חבר'ה מחיפה וסטודנטים מהטכניון. אוקיי, גדוד 21 של החטיבה היה חבר'ה מהקריות, שהמשמעות היא שהאנשים האלה אשכרה לחמו על הבית שלהם, במלוא מובן המילה. וגם הם הכירו מאוד טוב את השטח, כי הם גרים פה. זה היתרון הגדול. אז זה חשוב לדעת, החבר'ה פה ברובם חיפאים או סטודנטים של הטכניון שלמדו בטכניון בחיפה. אני רוצה לעבור מהאנדרטה הזאת להמשך של הקרב. כלומר, מה קורה במקביל לקרב שקורה בבית הנג'אדה? במקביל לבית הנג'אדה, בלילה שבין ה-21 ל-22 באפריל, בין י"ב ל-י"ג ניסן, יוצא עוד כוח של חטיבת כרמלי, של גדוד 22, מאזור עיריית חיפה, למי שמכיר גן הזיכרון של היום, יוצא למטה לכיוון מרכז העיר התחתית, שזו הנקודה השנייה שאותה תכנון לכבוש במבצע ביור חמץ. הכוח הזה יורד מגן הזיכרון לעיר התחתית, ותוך כמה שעות, עד שעות הבוקר, מצליח להגיע למרכז העיר התחתית, למקום שנקרא היום כיכר ההגנה. כשאותם לוחמים של חטיבת כרמל מגיעים לשם, במקביל הם קורזים לערבים
אנחנו ניצחנו, אין לכם יותר סיכוי להילחם, כדאי לכם להיכנע. איפה זה כיכר ההגנה? איפה זה כיכר ההגנה? צומת שיבת ציון ורחוב, ורחוב המגינים. אוקיי, אזור סדרות פליה, מה זה? כן, קרוב לבנק יומי של פעם, די קרוב. אוקיי, כיכר פריז טיפה הלאה לכיוון המשאבה הגרמנית, כן. אוקיי, אז הם מגיעים לשם, קורזים לערבים, אנחנו ניצחנו, תזכרו, הערבים בלי פיקוד. מוחמד בקר חניתה, מפקד הנערץ, נהרג בהשמדת שיירת הנשק. אמין הזדין, המפקד שהחליף אותו, בבוקר של הקרבות ב-21 באפריל, הוא יוצא עם סירה לאקו, ואומר לחבר'ה שלו, אני הולך להביא תקבורת, הוא לא חוזר, הוא גם לא התכוון לחזור. אז הם נשארים בעצם בלי מפקד. זה פשוט אוסף של כנופיות שמסתובבות בשטח ומנסות להילחם מול כוחות מאורגנים של ההגנה. אז בפועל, ההגנה מגיעה לשם, הערבים מתחילים לברוח לכיוון הנמל, הבריטים מעלים אותם עם אוניות, ועוזרים להם להימלט מחיפה לכיוון אקו ולבנון. ובעצם בשעות הבוקר של ה-22 באפריל, שזה אתמול בתאריך לועזי, ההגנה עדיין ניצחה את הסיפור. עדיין יש כמה קרבות, אבל פחות או יותר הסיפור נגמר. כמה נכבדים ערבים מבקשים מהבריטים אם אפשר את תנאי הקנייה של ההגנה. לא נשארו מפקדים הרי, אז יש כמה משפחות מכובדות כאלה שהם אלה שנשארו. אז כן, כל מיני, כן, משפחות כאלה. נכון. הם נפגשים בשעה 4 בצהריים של ה-22 באפריל בעיריית חיפה. נציגים ערבים, נציגי ההגנה, ביניהם מרדכי מקלף והמפקד הבריטי סטוקוול, ומעבירים, ההגנה מעבירה לערבים את תנאי הקנייה, שזה כולל בעיקר איסוף של הנשק וריכוז של הגברים במקום אחד כדי לבדוק שאף אחד לא נושא נשק. אותם נכבדים ערבים מבקשים 24 שעות להתייעצות. אומר להם סטוקוול, אין לכם 24 שעות, עד השעה 7 אתם פה חזרה עם תשובה. יוצאים מהחדר, מה קורה בשעתם 3 שעות? לא כל כך ידוע. יש אומרים, כמה איזה שני חבר'ה ששירתו בשי בהגנה, אומרים, אנחנו קלטנו שיחה של אותם ערבים עם הוועד הערבי העליון שישב בדמשק, שהוא מורה להם לא להיכנע ליהודים אלא לעזוב את העיר, עוד מעט יגיעו צבאות ערב ויפלשו להיות ישראל ויחזירו אתכם הביתה, אתם אל תיכנעו בינתיים להגנה. יש אומרים, שזה רוב החוקרים למעשה, אומרים לא היה ולא נברא, לא הייתה שיחה כזאת, אף אחד לא ענה לטלפון לאותם ערבים, כי לאף אחד לא ידע מה לענות להם. אף אחד לא ציפה שההגנה, שקשק תכבוש את חיפה, תזכרו אפילו ההגנה לא ציפתה לזה. המבצע היה, מבצע מספריים היה רק להשתלט על כמה עמדות של הבריטים וזהו, אף אחד לא ציפה את התגלגלות האירועים. מה שאנחנו כן יודעים, שאחרי 3 שעות, בשעה 7, מתאספים שוב בהיכל עיריית חיפה, הערבים היהודים והבריטים, ואותם נכבדים ערבים אומרים ליהודים ולבריטים, החלטנו לא להיכנע להגנה אלא לעזוב את חיפה. באותו שלב שבתאי לוי פורץ בבכי ומבקש בדמעות שלא יעשו את זה. סטוקוול אומר להם, זה מעשה שטות, אתם קיבלתם תנאים מוגנים, אל תעשו את זה, אל תעזבו את העיר, אבל זו הייתה החלטה של אותם ערבים. הם עוזבים את החדר, ובמהלך השבועות שאחרי מבצע ביעור חמץ, עוזבים כמעט כל ערבי חיפה. מתוך 70,000 שגרו שם לפני החלטת החלוקה, נשארים 5,000 ערבים בלבד שמורכזים בוואדי ניסנס. הערבים שגרים היום בחיפה זה בעיקר ערבי כפרים שהגיעו אחרי קום המדינה, לא אלה שגרו בחיפה לפני כן, הם עזבו למחנות פליטים בסוריה, לבנון, יהודה ושומרון וירדן, עד היום צאצאים גרים שם ויכולים לחזור הביתה לחיפה. וככה נגמר הקרב ביהודה בניסן, למחרת, ב-23 באפריל, זה היום תאריך לועזי, משה כרמל נושא את ההודעה הבאה, בתוקף הסמכויות שנמסרו לי ובאישור הפיקוד העליון, הנני מכריז בזה על שלטון עברי עצמאי בעיר חיפה. חיפה ב-22-23 באפריל הופכת להיות עיר עברית, ועוד לפני קום המדינה, שתקום כחודש לאחר מכן. אני רוצה להשמיע את הבית האחרון של השיר, שבעצם מתאר את את סיומו של הקרב. מי לא ניסה להילחם? לא, ניסו לי לכם. היה קרבות, כמו בית הנג'אדה. עד העיר התחתית היה קרבות. אבל שוב, לא הייתה אלא פיקוד מרכזי. זה היה מאוד מאוד קשה לכם מול... שנייה, מה השאלה שוב? למה הוא בכה? שבתאי לוי היה משפחה חיפאית מאוד מאוד ותיקה שחיו עם הערבים ביחד בתוך רוב היהודי שהיה חלק מרוב המוסלמי גדול בעיר התחתית. הוא חי עם הערבים, הוא הכיר אותם, הוא דיבר ערבית, הוא הכיר אותם זה, מבחינתו לא רצה שהם יעזבו. ההגנה, יכול להיות שדווקא כן היה להם נוח שהם יעזבו, זה נמצא במחלוקת בין החוקרים, אבל מבחינת שבתאי לוי הוא מאוד רוצה, אחרי ההכרזה הזאת הוא מסתובב בתוך העיר התחתית ומתחנן לערבים שישארו, שלא יעזבו.
ראש העיר. אחרי? הוא היה ראש העיר, גם לפני וגם אחרי. שנייה אחת. שנייה אחת. זהו. המשיך הפזמון, ועל מגש של כסף הוגשה לנצח כשי למדינה, ככה בעצם משוחררת חיפה במלחמת העצמאות. לגבי ערבי חיפה, מי ששאל את עצמו למה הם עזבו, הרי הנכבדים החליטו לעזוב, החליטו לעזוב, ולא היה להם שום סמכות על הציבור הערבי בעיר. אז שוב, יש כל מיני, אף אחד לא יודע באמת למה, יש כל מיני סיבות שמנסים לעלות, כמו הפחד שמי שישאר ויקנה כאילו ויקנה ליהודים, אז כשמדינות ערב יכבשו את ארץ ישראל, יכבשו את חיפה, אז הוא יוקע כבוגד. הפחד משלטון היהודי אחרי השמועות על הטבח בדיר יסין. כל מיני סיבות כאלה ואחרות שגרמו בסופו של דבר לכל אחד, לכל פרט בעצמו, לעזוב את העיר. אני רוצה רגע לפני שנמשיך לדבר על אחד מהנופלים שמונצח כאן, שזה אבינועם גרינהויז. הוא בעצם החלל הצעיר ביותר שנפל בקרבות החיפה, היה בחור בן 16 בלבד, והוא לא נהג בקרב על העיר, הוא נהג לפני כן. אבינועם גרינהויז היה תושב העיר, גר באדר, התגייס להגנה, השתתף בכמה פעולות שההגנה ביצעה לאו דווקא בחיפה אלא גם נגד הכפרים הערבים באזור. ב-21 השלישי, חודש לפני מבצע ביעור חמץ, הוא משתתף בפיצוץ של בית ערבי בעיר התחתית, בית שהיה שם עמדה של הערבים. תוך כדי הפעולה הוא נפגע מירי על ידי הערבים, הוא נפצע ומבקש מהחברים שלו לעזוב אותו כדי שלא יקרה להם כלום, שינטשו אותו שם ויעזבו, העיקר שלא ייפגעו. חבריו כמובן לא מקשיבים לו ולוקחים אותו ביחד איתם, והוא מתחנן בפניהם שלא יספרו להורים שלו, עד בן 16, שלא יספרו להורים שלו, שלא ידאגו. אחרי כמה שעות הוא נפטר בבית החולים רוטשילד היום בני ציון, אחרי 5 שעות של פציעה, וגם הוא מונצח פה באנדרטה הזאת, הלוחם הצעיר ביותר שנפל בחיפה. אנחנו נפגוש אותו גם בבית העלמין הצבאי לאחר מכן. שאלות? כן. יש תיאור של הלוחמים האלה, איפה כל אחד נפגש? כן, את יכולה לפתוח את אתר יזכור ופשוט לכתוב את השמות של כל אחד, ויש לך את השם שלי מופיע. באמת? וואו. כן, בצד השני. מה את אומרת? תפתחי תזכור, תזכור זה התחלה טובה, תכתבי את השם שלו ותראי פחות או יותר את הפרטים של הקרב שבו הוא נהרג, אמור להיות שם, בסדר? יפה, חברים, אנחנו חוזרים חזרה, אנחנו בעצם נעבור את בית הנג'אדה טיפה הלאה לכיוון של אנדרטה של נפגעי קו 16 באינתיפאדה השנייה. שוב, יום הזיכרון זה גם יום שבו מדברים גם על נפגעי פעולות האיבה. מה עשו את הנפגעי קו 16 שם? אנחנו נדבר על זה כשנהיה שם. כן, אנחנו נדבר על זה כשנהיה שמה, ולאחר מכן נחזור לרחבים לכיוון בית העלמין הצבאי. מה, לא נלך לבקר על זה? מדברים עליהם בסיור הזה, ומציעים את זה שזה באמת לא רחוק מהמקום שבו היינו. בחיפה, באינתיפאדה השנייה, בשנים 2001 עד 2003, היו 3 פיגועים מרכזיים, שככה שמעו אותם גם בשאר הארץ. הפיגוע בקו 16, שקרה כאן, הפיגוע בקו 37 בסדרות מוריה, והפיגוע במסעדת מקסים. אלה שלוש... מקסים, כן. מקסים, זה יכולי 2002. השנייה, אנחנו באינתיפאדה השנייה. כן, כן. משהו כזה, נכון. במקסים גם נהרג מפקד מאוד בכיר בצבא, היה מפקד בחיל הים. וגם את מצה, נכון, היה גם מצה. אז ככה, ובעצם בחיפה גם אפשרו להקים אנדרטאות במקומות שבהם הראו אותם פיגועים. אז יש לנו בשדות מוריה יש לנו את האנדרטה ל-67, בכניסה למקסים יש את האנדרטה למקסים, וגם במצה יש אנדרטה לפיגוע במצה, וגם יש לנו כאן את הסיפור של קו 16, שבעצם אנחנו בשניים בדצמבר, נכון? נכון, זה התאריך הנכון, שניים בדצמבר 2001, יוצא קו 16 בשעה 12, עולה מחבל בשם מאיר איבאישי, עולה לקו 16 שנוסע מנווה שאנן, שכאן מעלינו, להדר. מחבל מתאבל, הוא משלם על האוטובוס, נכנס, ואחרי כמה דקות מפוצץ את עצמו, מחבל מתאבד.
ובעצם נהרגים בפיגוע הזה 15 איש, 38 פצועים, וחמאס הוא זה שלוקח את האחריות על על הפיגוע הזה. ההרוגים של הפיגוע נמצאים פה על על השלד הזה. מה? 15 ו-38 38 פצועים נהרגים כאן. חיפה היא די מיוחדת בנושא של הנצחה של חללי פעולות האיבה, שיש חלקה בבית העלמין הצבאי, יש חלקה מיוחדת לחללי פעולות האיבה, כלומר ששם אפשר לקבור בצורה מרוכזת את אותם חללים, בדומה לבית העלמין צבאי. ונערך שם גם טקס במקביל לטקס שנערך בבית העלמין הצבאי, גם נערך טקס אזרחי לאותם חללים. ראש העיר מגיע שנה כן שנה לא, שנה הוא היא בצבאי ושנה באזרחי. במקרה שחיפשתי מישהו לקרוא עליו, קראתי על הבחור הזה, רונן כחלון, אחד מההרוגים, שהוא חיפאי ככה כמה דורות, הוא עסק בתחום הבידור. לחברה שלו קראו שחר הפקות, מכיוון שלבת שלו קראו שחר, והוא מאוד מאוד ככה אהב אותה, והיה בקשר מאוד מיוחד איתה, ולכן הוא קרא את חברת ההפקות שלו על שמה. הוא נולד ביוחד בכסלב, עלה על הקו הזה ביוזן בכסף תאריך עברי, למחרות הוא נפטר במפצעיו. הוא בעצם נולד ונפל ונהרג באותו יום. אז זהו, זה ככה בקצרה מאוד על הסיפור של פעולות האיבה בחיפה, והסיפור של האנדרטה הזאת. הפיצוץ הרע פה, ולכן גם האנדרטה נמצאת במקום הזה. חברים, אנחנו חוזרים חזרה לבית הנג'אדה ויורדים המדרגות לכיוון הרכבים. שימו לב, אנחנו נוסעים עכשיו בווייז לכתוב בית העלמין הצבאי חיפה, בכוונה אני אומר את זה עם היי. אם תכתבו בית העלמין צבאי, אתם תגיעו לבית העלמין הצבאי הבריטי של מלחמת העולם. טוב, זהו, הגענו לבית הקברות הצבאי של חיפה, בעצם כהמשך לסיור שלנו באזור גשר הגיבורים. אנחנו הולכים פה לחלקת תוחמי תש"ח, נדבר כאן כמה לוחמים, ואז ננצל את ההזדמנות וגם נעבור לכמה נופלים שנמצאים כאן בבית הקברות, גם מתקופות יותר מאוחרות וקרובות אלינו. שהמטרה שלי כאן זה לא רק לדבר על נופלים, אלא גם לדבר על מה שהם נותנים לנו לאחר מכן, כאילו ללמוד מהחיים שלהם וגם מהנפילה שלהם. בבית הקברות הזה התחילו לקבור כבר לפני קום המדינה, ב-1947 כבר קבעו כאן את החללים הראשונים. היום יש בבית הקברות הזה 1763, נכון להיום, חללים מכל הסגנונות. צריך גם להגיד שכל חייל יכול להיקרב בבית קברות צבאי, גם אם הוא לא נפל באיזשהו קרב, תאונת דרכים, דברים כאלה, כולם נקברים במצבות זהות באותו בית קברות. אנחנו נתחיל מחלקת לוחמי תש"ח בצד השני של הבמה, ולאחר מכן נמשיך גם בשאר המקומות. פה ברחבה באמצעי, זה בעצם הטקס המרכזי שנערך כל שנה ביום הזיכרון, יום שלישי בבוקר בשעה 11, יתחיל כאן הטקס ברחבה הזאת. בואו ניגש לחלקה. שקבורים כאן, אתם רואים, אולי שמתם לב, יש כמה בשורות שלפניי, הרבה אלמונים, הרבה אנשים בלי שיוך צבאי, יש כאן מצבות ריקות, יש כאלה עם שיוך מחתרתי, כמו אריה ברודאי של ההגנה, יעקב מיוניס מהאצל,
כל מיני אנשי מחתרות שנפלו עוד לפני הקמתו של צה"ל, אבל הרוב כאן בסופו של דבר כן חיילי צה"ל, ויש כאן שניים שקבורים אחד סמוך לשני, שאחד הוא החייל הצעיר ביותר שנהרג בחיפה, פגשנו אותו את אבינו עם גורן רינויז באנדרטה, והשני הוא החייל המבוגר ביותר שנהרג בחיפה מלחמת העצמאות, שזה צבי פוטשטר, המכונה גרישה, נפל ביותו בן 59 באחד הקרבות שלפני הקרב על חיפה. אבינועם גרינהויז, אם תיקחו שלוש שורות, כלומר השורה שלפניי, אחת, שתיים, שורה שלישית, הנה בדיוק היא עומדת שם ליד המצבה שלו, יש שם את המצבה מצד ימין של הגברת, יש את המצבה של אבינועם גרינהויז, החייל הצעיר ביותר והמבוגר ביותר. אז על אבינועם גרינהויז דיברנו קודם, גרישה הגיע לארץ מרוסיה, נולד ב-1888. עוד לפני שהוא מגיע לארץ, המטרה שלו בחיים זה לשרת בצבא העברי שהוא יודע שיקום בארץ ישראל. הוא מתגייס בכוונה לצבא הרוסי, וכשאמא שלו שואלת אותו למה, הוא אומר, אני רוצה להתאמן להיות חייל כדי שאני אלך לארץ ישראל, אני אוכל לשרת בצבא היהודי. עוד לפני שהוא מתגייס לצבא הרוסי, עוד שהוא בן 16, הוא מאמן יהודים להילחם, הוא נאבק מול גויים אנטישמים שפרצו לחנות של אבא שלו וכן הלאה. הוא מתגייס לצבא הרוסי, משתחרר בהצטיינות מהמלחמת העולם הראשונה, וחוזר לבית שלו ברוסיה. ובשנות ה-20, כשהוא רואה את האנטישמיות המתגברת כלפי היהודים ברוסיה, הוא גם מחליט לעלות לארץ ישראל ולגור בחיפה. הוא לא סתם גר בחיפה, הוא בוחר לגור בשכונה הכי, כמעט הכי מסוכנת בעיר, שכונה שנקראת תל עמל, היא ממש ליד אנדרטה לקו 16, איפה שאנשים עמדו, זה היה שכונה. למה היא כל כך מסוכנת? כי בעצם זו השכונה הקיצונית המזרחית ביותר בעיר, מוקפת כולה בשכונות ערביות, ואין חיבור בינה לבין השכונות היהודיות. ולכן מאוד מסוכן לגור שם, יש שם בסך הכל 12 משפחות, שגרישה מהר מאוד הופך להיות המוכתר של השכונה. הוא מארגן בעצם את ההגנה לשכונה, מארגן את הגברים, לא מפחד מהפורעים הערבים, יש סיפור שלו שכנופיה חדרה לשכונה, והוא פשוט רץ אחריה עם אקדח שהוא לבד. רץ אחריה ויורה בפורים. ויום אחד, בשנות ה-30, אחרי במנחם מאורעות תרצ"ו תרצ"ט, הוא עומד על הגשר בין הדר לנווה שאנן, כדי לכוון את התנועה תוך כדי שיורים עליו, כדי לכוון מרחבים שעלו לנווה שאנן ולא ימשיכו להדר, כי בדיוק יש שם יריות על הרכבים. פוגע בצור בבטן, הוא נופל, מגיע לבית חולים, וכל העיתונים הערבים פורסם שסוף סוף המוכתר של תל עמל מת, והוא חוזר לשכונה, הופך את אגדה אצל הערבים, וממשיך בתפקידו כמוכתר השכונה. הוא מגיע לגיל 50, ומה שאומרים לו, גרישה, תפרוש, הכל בסדר, יש צעירים שימלאו את מקומך, והוא אומר את המשפט הבא: בימים אלה יהיה אזרח ציווילי, לא יהיה כדבר הזה, אני מחליט להמשיך לשרת. ושוב חוזר לתפקיד שלו. בשבת, באדר א' תשח, ממש חודשיים לפני הקרב על חיפה, בעצם בפברואר 48, הוא נוסע לבת שלו באדר במהלך השבת. הוא חוזר, אבא שלו מבקש ממנו שישאר איתה, הוא מחליט לחזור לתל עמל, ובחזרה לתל עמל יורים ברכבו והוא נופל ונהרג, ונקבר כאן בבית העלמין הצבאי, בן 59. ואני חושב שמה שמשותף בינו לבין אבינועם, ששניהם לא יכולים להיות שם. אוקיי? שני אנשים שהוא בן 16, הוא בן 59, לא היה שום ציפייה, למרות שבאמת הרבה אנשים באותה תקופה התגייסו גם בגילים כאלה, אבל לא היה שום ציפייה. לא אנשים צעירים, בין 20, 30, 40, שהייתה ציפייה שישרתו, זה אנשים שלא הייתה ציפייה שישרתו, ובכל זאת הם התעקשו להיות חלק מההגנה על היישוב היהודי בעיר, וזה מה שאני חושב שהם יכולים לקחת מאותם שתי דמויות, החייל הצעיר ביותר והחייל המבוגר ביותר. אז מהסיפור של אבינועם וגרישה, אנחנו נעבור לחלקות אחרות שנמצאות כאן בבית העלמין, קצת יותר מאוחרות מחלקת תש"ח. כמה מצבות שכתוב עליהן צבעוני. כן, אמרתי, אחד מהייחודיות של חלקת תש"ח זה שלא יודעים, לפעמים בן אדם הגיע מחוץ לארץ, הגיע מאירופה, לקח נשק ביד והלך להילחם, ולא יודעים אפילו... כן, לא יודעים מי המשפחה, לא יודעים מי הוא. היא נפל ונקבר. שנים חיפשתי את הקבר של יעקב דורי, והיה לי מאוד קשה, כי יש אתר שנקרא יזכור, שבו מונצחים כל חיילי צה"ל, וגם כתוב שם בדיוק איפה כל אחד קבור, באיזה חלקה, באיזה גוש וכן הלאה, אבל יעקב דורי לא מופיע שם כי הוא לא נפל בשום מלחמה, הוא נפטר בגיל 70 וזה, כן, הוא היה חיפאי. ודדו?
מה זה? דוד, דוד או לא? הוא ביקש להיקבר בגלל שהוא... נדבר על זה עוד רגע, נדבר על זה עוד רגע. ומצד שני... חבר, מצד שני, הוא לא קבור בבית קברות האזרחי, אז גם באתרים של בית קברות האזרחי אפשר למצוא אותו. אז פשוט הייתי צריך למצוא את זה מה שנקרא ידנית. חיפשתי את חלקת שנות ה-70, כדי שנפטר בשנות ה-70, וככה מצאתי אותו. יעקב דורי, רב אלוף, הרמטכ"ל הראשון של צה"ל, נולד באודסה, עולה לארץ ישראל, מתגייס להגנה בשנות ה-20, הוא מתגייס ב-1927, הוא מתגייס להגנה, עולה בדרגות עד שהופך להיות ב-1945 לראש המטה הכללי של ההגנה. ב-1947 הוא מוכרז כרמטכ"ל, ראש המטה הכללי של ההגנה, עדיין הגנה, ב-47. והתפקיד המשמעותי של יעקב דורי במהלך מלחמת העצמאות זה להקים צבא באמצע מלחמה, תוך כדי מלחמה. כי בעצם יש פה מחתרת, ארגון אחד שנקרא ההגנה, ועוד האצ"ל והלח"י שצריך לשלב אותם בתוך הצבא, והפלמ"ח שצריך לפרק אותו גם, והכל תוך כדי לחימה. זה בעצם המשימה הגדולה ש... הוא נטל על עצמו וגם הצליח, וזה מה שהוא עושה תוך כדי לחימה. הוא בעצם רמטכ"ל מ-1947 עד 1949, חוץ מכמה חודשים באמצע המלחמה שהוא נהיה חולה. תוך כדי המלחמה מחליפים אותו אנשים אחרים, כמו גלילי, יגאל ידין, יוחנן רטנר ואנשים אחרים, מחליפים אותו בפיקוד על הצבא. תוך כדי המלחמה הוא חוזר לעצמו וממשיך לפקד על הצבא עד לסיומה של מלחמת העצמאות. אני רוצה להקריא לכם קטע שהוא כתב, פקודת היום של יעקב דורי להקמתו של צה"ל, פקודת היום הראשונה להקמת הצבא. והוא אומר וכותב ככה: עם שבועתנו הנאמנה למדינתנו, נכריז ביום זה קבל עם עולם ומלואו, כי נשבענו לא להניח את נשקנו, לא לחסוך מעצמנו כל עמל ותלאה, לא להירתע מכל קורבן שידרש, עד אם ימוגר האויב הזדוני, והוא ישכן שלום עדי עד לעמנו בארצו מולדתו. ביום זה נחתמה פרשה מפוארת בדברי ימי ההגנה העברית, ונפתח פרק ראשון בדברי ימי הימים של צבא הגנה לישראל. ככה בעצם הוא מקים את צה"ל. הוא משתחרר בנובמבר 49, הוא מכהן גם כראש הטכניון ועוד כל מיני תפקידים ציבוריים אחרים בחיפה, וכשהוא מסיים את תפקידו, הוא בעצם אומר, היו לי שני דברים שהנחו אותי בחיים. הוא אומר, דבר ראשון, זה שירות לעם, השירות למען המען, זה מה שהנחה אותי. לא הכרתי יהוד נשגב יותר מלשרת את העם ואת המדינה שקמה. זה הערך הראשון. והערך השני, זה ערך, אנחנו קוראים לזה היום הרעות, הוא קורא לזה חברות. כלומר, הביחד הישראלי, שכל אחד למען האחר, אלה שני הערכים שהנחו אותי. ושימו לב, יעקב דורי, רב אלוף, הרמטכ"ל הראשון של צה"ל, קבור ליד סמל מצד אחד, מאחוריו סמל, לידו סגן אלוף, ומאחוריו רב טוראי. כולם ביחד, אותה מצבה, לא משנה הדרגות, כולם חיילים בצבא ההגנה לישראל. אין איזה, מספר, כן, מספר האישי. מה? לא הראשון, זה 307. מבחינת המספר, אני לא יודע איך קבעו את זה, זה אני מודה, אבל ערך הראות הזאת היא שכולנו בסופו של דבר חיילים של הצבא, וכולנו שווים. כולנו שווים, לא משנה הדרגות. כל אחד באיפה ש... בגדול, החל מדרגת אלוף ומעלה, אתה יכול להיקבר איפה שאתה רוצה, אזרחי או צבאי, ואיפה שאתה רוצה צבאי. יעקב דורי החליט להיקבר... קריית שאול יש הרבה, ידין דוגמה קבור בהר הרצל, אני יודע. כן, כל אחד בוחר. בקריית שאול יש הרבה. עם מלאה. כן. אז יעקב דורי שהיה חיפאי למעשה, אז הוא החליט להיקבר בבית הקברות הצבאי של חיפה. אנחנו ממשיכים חברים. אביו של יעקב, שבו יעקב דורי נפטר, ואנחנו מגיעים ללבנון. משה מועלם, שבעצם היה המפקד הבכיר ביותר שנהרג באסון המסוקים, היה חיפאי מקריית חיים, שהתגייס לגולני, עלה במהלך הדרגות עד שהפך להיות סמג"ד, זה אגב משה מועלם. הוא נפגש, במהלך שירותו הצבאי, הוא נפגש עם בחורה דתייה מפה, מנווה דוד, מהשכונה הזאת, בשם שולי. היא דתייה, הוא חילוני, קריית חיים, חיפה אדומה, חילוני לגמרי, והם... משה מועלם. כן, משה מועל, כן. והוא מחליט, הם מחליטים להתחתן, תאהבים, נפגשים באיזה חתונה של חברים משותפים, מחליטים להתחתן.
שאף אחד לא משנה את השני. הוא נשאר חילוני, היא נשארת דתייה, וככה הם מגדלים את שתי הבנות שלהם, את נועם ואת ניצן. במהלך השירות שלו הוא משתחרר לתקופה קצרה לטובת לימודים. הוא לומד הנדסה, הנדסה וחשמל, ואחרי שהוא מסיים את הלימודים, מסיים אותם בהצטיינות באוניברסיטת בן גוריון, הוא מתלבט אם לחזור או לא לחזור לגולני, ובסוף הוא מחליט לחזור, והוא כותב לאשתו את הדברים הבאים. הוא כותב לה, אני יכול להיות מהנדס במהפחש ולבוא כל יום הביתה, והכל יהיה טוב, כן, אין לך בעל שכל יום מגיע הביתה, אבל אז לאט לאט אני ארגיש פחות ופחות מסופק ושלם, ומצד שני אני יכול לבוא פעם בשבועיים, אבל להיות שלם יותר מבחינה פנימית ובעצם להיות יותר משמעותי בחיים שלך ושל הבנות. כשאני מרגיש יותר משמעותי, אני גם יותר משמעותי בשבילכן. והוא בעצם חוזר לגולני, כמו שמעתי, הופך להיות סמגד, הוא נכנס לרצות הביטחון בלבנון, במוצב בופור, שם הוא משרת, ובפברואר 97, שני המסוקים שהטיסו חיילים, בעיקר חייל נחל, אבל גם גולני, למוצבים השונים בלבנון, מתנגשים ליד שער, מעל שער יישוב, צונחים, וכל 73 החיילים שהיו עליהם, אנשי צוות האוויר וחיילים, נהרגים. משה מועלם הוא הבכיר ביותר שנהרג שם. בהלוויה, שולי מועלם, שהפכה להיות אחר כך חברת כנסת, נושאת הספד. והספד היא כותבת ככה, וזה מתחבר בדיוק למה שדיברנו אצל לפני כמה דקות אצל יעקב דורי. היא כותבת ככה, היא אומרת ככה, מועלם, היא קוראה לו מועלם, כן, לא קוראה לו משה, קוראה לו מועלם, קוראה לו מועלם, גם חברים שלו. מועלם אהובי, כמעט בהכל היינו שונים. אני דתית ואתה חילוני. אני ימנית ואתה שמאלן. אני רעשנית ואתה שתקן. חברים, בכל שלב בחיים בהמונים אני אוספת. ולך ארבעה, חמישה חברים וקצת בתוספת. אז איך בכל זאת ביחד כל כך הצליח לנו הביחד? ולמה כל דקה אפשרית הפכה לבילוי ולנחת? כי ביחד בשניים נולדה אהבתנו. כי ביחד בשניים כיבדנו איש את רעהו. כי ביחד בשניים יצרנו את משפחתנו, את נועם, את ניצן, שאין אהבת חיינו. מועלם אהובי, כמעט בהכל היינו שונים. מועלם אהובי, כמה שאנו דומים. ואני חושב שזה... דומים, כמה שאנו דומים. כל שנה ההצפד הזה הופך להיות יותר רלוונטי מתמיד. כן, אז זה סיפורו של משה מועלם. אנחנו ממשיכים חברים, חלוקת הבאות. ואנחנו עוברים לצוק איתן. צוק איתן, 2012. צבי קפלן, צביקה קפלן למעשה, יליד חיפה, בן שכונת נווה שאנן, למד בבית ספר יבנב של חיפה. הוא מתגייס ב-2006, הוא מתגייס לגולני, ומתגייס לגולני ועובר לסיירת. במהלך השירות שלו הם מתחתנים עם בחורה בשם עדי, הם עוברים לגור בקדומים, ולאחר מכן הם עוברים למירב שבגלבוע, אלה צביקה ואשתו, והילדים שלהם, שני ילדים. אוקיי, אחרי 4 שנים בקדומים הם עוברים לגלבוע, למירב. מה הסיפור שאותי קנה, הסיפור על צביקה, שבמהלך השירות, כשהוא היה בצבא, הוא היה לתמיד גרב בעתיק. הגרב הייתה שייכת לאחד הילדים שלו. הוא תמיד שם את הגרב, שיזכו את הילדים. אני בתור אבא, זה סיפור שתמיד קנה אותי, המשהו הקטן הזה, לשים את הגרב של הבן שלך בתיק של הצבא. יולי 2014, מבצע צוק איתן, אחרי ירי של טילים מעזה לעוטף, נכנסים בין השאר גם חטיבת גולני נכנסת לעזה. צביקה קפלן, שם מפקד בגולני, נכנס עם חוליית הפיקוד שלו לסג'איה, מחנה פליטים לסג'איה בעזה. אחרי כמה זמן נורה ירי טילים לעבר החוליה, וצביקה קפלן נהרג. אבל מה שאני רוצה לקחת זה מה שקרה אחרי שהוא נהרג. אחרי שנהרג נוער מירב, הנוער שמירב איפה שהוא גר, שומע הסיפור הזה, מחליט להקים תנועה שנקראת כוח צביקה. שמעת שעה זה לחזק את הרוח של חיילי הצבא, של עם ישראל. הם עושים מפגני תמיכה למען החיילים תוך כדי המבצע, מבקרים חיילים פצועים בשטח, מנסים לעשות כמה שיותר טוב. ומה שאני לוקח מזה זה מה אנחנו עושים עם הכאב, מה עושים אחרי שמישהו נופל. יש את הכאב ואת העצב, האם אנחנו לוקחים את הכוחות האלה ומשיכים איתם הלאה. וזה הכוח של אותו כוח צביקה שנוסד אחרי שצביקה נפל. שבעצם לקח את הכוח של צביקה הלאה והביא אותו לעשות דברים טובים בהמשך. זה מה שלדעתי אפשר לקחת מהסיפור הזה של צביקה קפלן. אמא שלו, אגב, חיה בנווה שאנן, אני מספר את הסיפור שלו לפעמים. שביל צביקה, שביל רטוב, כי צביקה היה מטייל שם הרבה. נכון, כן. אחד הנטרות זה שביל צביקה ועם כמה עיינות. כן, נכון. נכון, נכון. אז זה המקום שבו הוא גר וטייל, אז זה בהחלט. חברים, אנחנו שורה אחת אחורה.
כן. שון קרמלי, שתמונה שאני מצאת פה, הוא נולד בטקסס בשנות ה-80, הוא עולה לארץ בתור חייל בודד, יש פה אחות, ההורים שלו נשארים בטקסס, מתגייס גם לגולני בתור חייל בודד, וגם הוא נכנס לעזה עם היחידה שלו ונופל במהלך המבצע, ואין לו משפחה פה בארץ, כלומר יש פה שוב את האחות הזאת, ההורים שלו מטקסס, חוץ מזה אין אף אחד, ומי ששמע את הסיפור הזה זה האוהדים של קבוצת מכבי חיפה בכדורגל שהוא היה אוהד שלהם. והם מתחילים לפרסם בכל מיני רשתות חברתיות וקבוצות, בואו תגיעו ללוויה של שון קרמלי, אף אחד לא הולך להגיע. ההורים שלו הגיעו. ההורים שלו הגיעו, אבל הלוויה מאוד מאוד קטנה. לא אמורים להיות הרבה אנשים בלוויה הזאת, כי אין לו כמעט משפחה. ללוויה של שון קרמלי הגיעו 20,000 איש. מי שהגיע, כל מיני אורות הקרמלי היו חסומות, היה פקק מאוד גדול. הגיעו לכאן, ועל המשקל של הלוויה הזאת נכתב שיר מדהים. הראל הורוביץ ביצע אותו. ואנחנו נשמע ממש כמה בתים מהשיר הזה, וזה מתחבר לכל מה שדיברנו עכשיו, עם משה מועלם, ועם יעקב דורי, ועם צבי פוטשטר ואבינם גרינוי, זה כל מה שדיברנו עליו עכשיו. רגע אחד, נתחיל מהתחלה. שנייה אחת, סליחה. עוד רגע. 20,000 ואתה ראשון, 20,000 אחריך ראשון, צועדים בשקט עם פרחים, שתי אחיות, 20,000 אחים. של הקבוצה ובחורה עם דגל שלא ברור לה למה היא כל כך בוכה בלי להכיר אותך 20,000 איש ואתה הראשון 20,000 איש אחריך שום שתי אחיות, 20,000 אחים באו לומר תודה ולהיפרד להגיד שאין דבר כזה חייל בודד וגם עם לא לבדד ישכון כל עוד ישנם בטקסס, בחיפה, בגוש עציון אנשים כמוך שום זהו, בא להגיד תודה ולהיפרד, להגיד שאין דבר כזה חייל בודד וזה נראה לי מחבר את כל מה שדיברנו על העניין הזה שבאמת כולן בסופו של דבר כאן בשביל להגן על המדינה היחידה של העם היהודי אני רוצה לסיים בסיפור אישי שקרה לי פה לפני כמה שנים שקשור לארץ סגי שקבור כאן הייתי פה עם קבוצה, גם לקראת יום הזיכרון וסיפרתי את סיפור של שון קרמלי וישבה כאן אישה בספסל ליד והיא ככה הקשיבה ואחרי זה שסיימתי שאלת אותי אם היא רוצה להגיד משהו היא אמרה שלא והייתה נראית מאוד מאוד עצבנית ואחרי שהלך, אחרי שהתחלנו ללכת ולסיים את הסיור אז באו אליי איזה שתי נשים אמרו לי תקשיבי דיברנו איתה, היא מאוד הפגיעה כי דיברת עליה ולא דיברת על הבן שלה שהיא בעצם את האמא של ארץ סגי עכשיו אני לא יכול לדבר על כולם, אני לא מכיר את כולם ובכל זאת הלכתי והתנצלתי ואמרתי לה שאני מבטיח שמעכשיו כל שנה אני גם אזכיר את הבן שלה אז ארץ סגי, חיפאי שהתגייס לחטיבת גבעתי וגם הוא נופל במבצע צוק איתן והוא תוך כדי, ממש הוא כבר התגייס למבצע ועוד לא נכנסו לעזה הוא כותב לאימא שלו הודעת וואטסאפ לכבוד יום ההולדת שלה לקראת יום ההולדת שלה
ובסדר, הידעה הזאת נמצאת לי שם בוואטסאפ, והזמן עובר, ואחרי שהוא נופל, אז ככה מחפשים כל מיני דברים שהוא כתב, ופתאום מוצאים את ההודעה הזאת, וגיא זוארץ מחליט להלחין אותו לשיר. נקרא אל תחשבי ששכחתי. אז ברשותכם, שיר אחרון להיום, הבית הראשון של השיר הזה, שכתב ארז סגי לאימא שלו. גיא ורועי זוארץ. איך זה? זה לא השיר, זה פרסומת. סליחה. אל תחשבי שש... רגע, סליחה. אה? אתה חושב, זה מתחיל, אתה חושב ששכחתי? הכל בסדר, אף פעם לא אשכח אותך. לפעמים קצת קשה לי לשמור על קשר, אבל תמיד יהיה שלך. אולי השקט זוחל ומאיים על השלווה, גם אם הזמן עמד מלכת, לנצח תתנגן האהבה. את הכל, לפני הכל, אחרי הכל, תמיד זו את. אין לפניי ולא תהיה לי אף אחרת בעולם. את היום וגם אתמול והמחר שלא נדע. אז בין ממשיך ומסיים במילים הזמן נגמר, שהוא כאילו מתכוון להגיד נגמר לו זמן לכתוב את ההודעה, אבל זה גם איזשהו סוג של נבואה שהזמן נגמר. חברים יקרים, עם הסיפור של ארז שגיא אנחנו מסיימים. תודה רבה לכם להשתתפות בסיור, שיהיה יום עצמות שמח ויום זיכרון משמעותי וחשוב. אני מזמין אתכם להצטרף לסיורים נוספים שלי שאני עושה ברחבי חיפה. מה זה? כן, כן, אני עוד רגע אחלק. הסיור הזה נערך מטעם מרכז סיור ולימוד בשבילנו, שאני גם עובד איתם, אבל אני גם עובד באופן עצמאי, יש סיורים אחרים משלי, אפשר להיכנס לאתר שלי שנקרא חיפה הסיפור היהודי, ושם אני מפרסם את הסיורים, אפשר גם להגיד לי, אני אצרף עכשיו, ואני אצרף לשם התפוצה, ואז אני אשלח גם כל סיור שיוצא לפני כן, ביום מחר יש לי סיור דומה, אבל אין לך כזה מאוד דומה להיום, ביום חמישי הקרוב יש לי סיור על, על מבצע ביור חמץ, על החלק המרכזי שלו, שהיה בעיר התחתית, שקצת דיברנו עליו בתחילת הסיור. תודה רבה, חברים. תודה.